הן פתוחות, אבל ש... דרוסים בקר. Few minutes earlier. בוקר טוב, שחר. בוקר טוב! מתי קמתם היום? תורת ב-4:50 בבוקר. יש לך לוז שפועל בניין מרפיח. שותה קפה שחור. כאילו עוד רגע רימה פה מלט, נשמה. קמתי ב-4 בבוקר, עשיתי לעשות בניין. את כל כך יפה, נוסעת באלון אין פקק, את נפתחת בדרך. לא רק יפה, את גם מצחיקה. אני עבדתי על הקומדיה שלי 30 שנה. בשביל לפתוח דלתות, את יפה, הדלתות נפתחות אוטומטיות. לא רק שאת גם יפה, גם מצחיקה, נו די! די! יאללה! אם תגורי פה, אני אגיד לך למה תהיה בעיה. נו. אנחנו נהיה שכנים, מה זה בני זוג, אין לנו ילד, נריב. אסור לריב, צריך להיות בשמחה ותקשורת טובה. את יפה מדי. דיברת עכשיו, וברגע אחד נפתח לי תיקיית ספאם של כל מה שאמרת הלך לשם. יש לך מרווח בעיניים כזה כמו של תסמונת, שזה גם אני אוהב. רווקה עכשיו? אני רווקה. מבחינתי להתארס מחר, אבל ש... זה לא מחר, זה היום. אוי, אירוסין בקר. אני לא מפחדת מהקרח. ווואלה, הולך להיות וואו. צ'וקרק. פטישתי. קרחונים! כמה מעלות בתוך הקרח! מינוס נקודה 0.3 יאללה! אני לא מאמינה! ככה את לא נכנסת לקרח? ככה את נכנסת לקרח? כן. מחוזקת! זה המחזק. חשמל! יש חשמל באוויר שאת באה אליי! איזה כיף! אני מבסוטה! רודי, ייכנס עכשיו ל-6 דקות לקרח. אתם שמעתם את הגונג? אתם שמעתם את הגונג? לא, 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 לא. יאללה! ניפגש בטבילה הבאה, חבר'ה. אימאלה, אני מילים.